תסתכלו על התמונה הזאת. הייתי רוצה להוסיף לה קצת נושא של עלי שלכת, קצת לייפות אותה. האם זה אפשרי? ואנחנו הולכים לעשות את זה תוך כדי ללמוד על המברשות. אז הנה כאן, במסגרת המברשות, יש לי סדרה גדולה של מברשות, ובהמשך גם מברשות שכאלה. הלאה, ואפילו כאן עלים. בואו ניקח את העלי הזה. אני מבטל, נוגע כאן בחוץ, והנה עלי נבחר, רואה את הגודל, נראה לי קצת גדול. אני מקטין אותו לגודל סביר, בהחלט הפעם זה נראה יותר נורמלי, הנה תוכלו לראות כאן את העלה, וקבעתי כאן שני צבעים, צהוב ואדום. שימו לב, נגיעה חלשה, מיד מפזר לי, ואם אני קצת מותח, על הרצפה, כל מיני עלי שלכת שכאלה. דוגמה נוספת, אם אני בוחר כאן, למשל, את, כמו דשא, צורה שכזאת, עדיין הגודל גדול מדי, אז אני יכול להקטין, בואו נראה, נראה סביר. הפעם נלך על גווני ירוק. ניקח מכאן ירוק בהיר, יופי, וכאן ניקח ירוק כהה. שימו לב מה שקורה. אני בא כאן בחזית, מצייר לי את התמונה הזאת. אם הייתי מחליף אחד מהצבעים, למשל לצבע האדום, כל הזה היה הרבה יותר פרחים שכאלה. אז אתם שמים לב שזה בכלל לא קשור למברשות הרגילות. במסגרת המברשות, באמת יש לנו כאן מברשות מאוד מיוחדות. איך אני יכול להציג את הרשימה הזאת? אז זו אפשרות אחת. אפשרות אחרת זה כאן רשימה קטנה, שהוא מראה את זה כרשימה אבל אייקונים קטנים, או בכלל דוגמיות קטנות, ללא שמות, רק את הדוגמה עצמה. וכאן אתם רואים עוד אפשרויות שכאלה. אם אתם שיניתם את המברשות בצורה מסוימת, תמיד תוכלו לאפס את המברשות ולחזור להגדרה המקורית, הנה כאן אשר, ש... הוגדרה על ידי היצרן מייקרוסופט, אדובה. כאן יש לנו אפשרויות נוספות. אני יכול גם לטעון מברשות מתוך מאגר מברשות. למשל, אני רוצה את האפשרות Natural Brush. טענתי, תוכלו לראות כאן בהמשך, למטה עוד מברשות נוספות. דוגמה, עוד פעם, טען מברשות. הנה כאן ניקח עכשיו את האפשרות הזאת. למעשה אתם יכולים לטעון את כל המברשות כולם, אם אתם לא מרוצים, תמיד תוכלו לאפס את הרשימה כפי שהדגמתי מקודם.